יבומס דף קוף. אנחנו מתחילים 8 שורות בסוף עמוד הקודם. תונו רבונו, 10 אין חולקים להם תרומה בבית הגרנות. 10 אנשים לא מחלקים להם תרומה בגורן. ואילו הם חרש, שוטה וקטן, טומטום ואנדרוגינוס, והעבד והאישה והרל והתמה ונושא אישה שאינה הוגנת לו. 10 אנשים, וכולם משגרים להם לבתיהם, שבבית הם כן יאכלו או יאכילו את המשפחה, חוץ מתמה ונושא אישה שאינה הוגנת לו, שהוא לא מקבל. הגמרא מתחילה לבאר אחד אחד. בישלי מחורש, חרש, שוטה וקטן, לאו בני דאנינו. אז מה? אומר רש"י, וזילותא דתרומה לחלק להם בגורן אין כל. אז שולחים להם הביתה. ותוספות אומר, בתנאי שיש להם אפוטרופוס ששומר שהם לא יטמאו את התרומה. טומטום ואנדרוגינוס נמי בריאה בפני עצמה נינו. אז יש זילותא של קודשים. עבד נמי דיל מעט אלה הסוכר מתרומה ליוחסין. אם יראו שמחלקים לו תרומה, יגידו שהוא כהן, יעלו אותו ליוחסין. הרל ותמא משום דמאיסה. להרל שולחים הביתה, לתמא לא, ולמה הגמרא תסביר? נושא אישה שאינה הוגנת לו, למה לא נותנים לו תרומה? משום כנס, כנסה. טוב, אלא אישה, מה הייתה מלו? למה לא לתת לאישה בגורם? פליגי ברב, פופה ורבו נברואי לרב ישוע. אחד אמר משום גרושה, שם האשת כהן, שתתגרש, וכבר אסור לה לאכול בתרומו, בעל הגורן לא יודע, וימשיך לתת לה תרומו. ואחד אמר משום איחוד, מהי בעיניי? היא כבעיניי הוא בידר אלה מקרה, ולמטה ולשכיחה באינשה, שזה קרוב לעיר ולא מצויים שם אנשים. אז לטעם של איחוד, יש חשש איחוד, אבל הטעם שיתנו לגרושה, כולם יודעים שהיא גרושה, כבר לא יתנו לה. הנה מדמר רחק, אז בעל הגורן לא יודע שהיא התגרשה, ומצד שני שכיחה באינשה ואין חשש איחוד. וכולם משגרים להם לבתיהם חוץ מתמה ונושא אישה שאינו הוגנת לו. אבל הרל משגרים אליהם הייתה אימא משום דאניס. מסכן, מה יכול היה לעשות? אחיו מת ומחמת מילה. אומרת הגמרא, תמה נמי או אניס? עונה הגמרא, היי הרל נפיש ונשא, זה אונס יותר גדול. היי התמה הזה לא כזה נפיש ונשא. תונו רבון, העבד והאישה חולקים להם תרומה בבית הגנות. במקום שחולקים, נותנים לאישה תחילה. אז מיד הגמרא תשאל, מה זה במקום שחולקים? ופותרים אותה מיד. מה היא כמה, איך היא כמה? במקום שחולקים, זאת אומרת, לא תרומה, אלא דברים אחרים שמחלקים. מה, סרני? נותנים לאישה תחילה. מה הייתה עם משום זילותה? עכשיו, לפי הטעם של האיחוד, לא הכוונה שמחלקים בגורן, אלא שמחלקים בבית. אז זה זלזול בכבוד האישה שהיא צריכה להמתין בתור. משחררים אותה ראשונה. אומר רובה, מראי שכבועתו גברי ואיתס אלי דינה, כמוי, שהיו באים לפניי שתי בעלי דינים, גבר והבעל דין שלו, ואישה והבעל דין שלה. אז מה הייתי עושה? אבי שרינה טיגרי לגברי בראי ש... הייתי קודם כל מתיר את הדיון של הגבר. למה? אמינה, זה מחייב במצוות, הוא יותר חשוב. כיוון דשמן אלהו, שזה זלזול באישה להמתין בתור, שרינה תיגרא דאיתתא ברישם, הייתה עם משום זילות. הגדילו התערובות, שחררו זה את זה. כאילו שחררו. אם הם רוצים כן, אם לא, לא. והמי? הרי כל אחד תקוע. לישא אישה אינו יכול, שפחה אינו יכול, בת חורין אינו יכול. אמרו, והם מקופין אותן, ומשחררים זה את זה. אמרנו בסוף המשנה, נותנים עליו חומרי כהנים וחומרי ישראלים. מה אתה בא לרבות? למה אין חסד? אומר רב פופה, למנחתם נמקמצת כמנחת ישראל, ואינה נאכלת כמנחת כהנים. ישראל שמביא מנחה, קומצים את המנחה, ומקטירים את הקומץ על המזבח, והשיריים נאכלים. אבל כהן שמביא מנחה,
לא מחמת חטא, אלא מביא מנחה. כל מנחת כהן כליל תוקתה. לא תאכן. או אם הוא מביא מנחת חוטא, נראה עוד מעט שכן מקטירים, שכן קומצים. הכיצד? הקומץ קרב בעצמו, והשיריים קרבים בעצמם, כאילו בנפרד. מתפלט הגמרא, איך אפשר לקריב את השיריים בנפרד? יקרה כאן כל שממנו לאישים, הרי הוא בבל תקטירו. זאת אומרת, מה שמביאים ממנו לאישים, זאת אומרת, השיריים שנשארו אחרי שהקטרת לאש, זה, יש עליו איסור, בל תקטירו. אז איך אפשר להקטיר את השיריים? אמר רב יהודה ברדה רב שמעון בן פזי, דמסיק לו לשם עיצים. מעלה אותה למען המזבח לא בתור קורבן, אלא בתור עיצים, חומר בעירה. כמו התנא רב לוזו, לתנא רב לוזו אומר, לריח ניחוח היא אתה מעלה. זה המשך של הפסוק למעלה. רש מביא לו, תקטירו ממנו אישה להשם, ולמזבח לא יעלו לריח ניחוח. דווקא אם העלית אותם לריח ניחוח, אבל אתה מעלה לשום עצים. טוב, אני חלה רבי אלא עוזו, במסכת מנחות שהוא אומר ככה, אלא לרבנן מעיקה למימר, הם חולקים עליו ומורים שלא מעלים דברים שאסור להעלות אפילו בתור עצים. ואתה אומר, אתה צודק, לא מעלים על המזבח, אלא מה עושים? דוד לא כרב לא זו ברב שמעון, נתני רב לא זו ברב שמעון אומר, הוא מדבר על מנחת חוטא של כהן. הקומץ קרב לעצמו, והשיריים אין מה לעשות איתם, מתפזרים על בית הדשן. זה נלמד מהפסוק, וכל מנחת כהן כליל תהיה. אי אפשר להקטיר מצד אחד את הקומץ ביחד עם השיריים, כמה שזה מנחה של חוטא צריך לקמוץ, ומצד שני אפשר לאכול את השיריים, כתוב כליל תהיה. אז מה עושים? אז רב לוזו ורב שמעון אומר, הקומץ קרב לעצמו והשיריים מתפזרים על בית הדשן. פזרים אותם איפה שזורקים את בית הדשן, את העולה, את החטוס, מה זורקים שם? הנה, מקום שנותנים שם תרומת הדשן והנוצה של עולת העוף. מורעתה ונוצתה. ואפילו רבונון, ששם אומרים שהשיריים עולים על המזבח, לא פליגה ליד רב לא זה ברב שמעון, אלא במלכת חוטא של כהנים דבת הקרבי. אבל אחר, שלא יודעים אם הוא כהן או ישראל, אפילו רבונון מודו שזורקים את זה לבית הדשן. אומרת המשנה, משלא שעתה אחר בעלה שלושה חודשים, בעלה מת או גירש אותה והיא נישאת מיד וילדה, ואין ידוע אם הזה הולד הזה הוא בן תשעה לראשון או בן שבעה לאחרון, היו לה בנים מן הראשון ובנים מן השני, והוא האמצעי הזה, הספק הזה, מת בלי ילדים, שני הזדים חולצים ולא מייבמים. למה לא מייבמים? כיוון שאולי הוא אח שלהם מן האמא ולא מן האבא, אז יש אח מנועים, זה קורס. וכן ראו להם חולץ ולא מייבם. היו לו אחים מן הראשון ואחים מן השני, שלא מאותה ההם, אלא רק אולי הם אחים שלו מאבא, או שהם בכלל לא אחים שלו. הוא חולץ ומייבם, והם אחד חולץ ואחד מייבם, דווקא לפי הסדר הזה. היה אחד ישראל ואחד כהן. ולא יודעים אם הולד הזה כהן או ישראל. כתון. נושא אישה ראויה לכהן, ואין מתאמן המתים, ואם נטמא אינו סופג את הארבעים, אינו אוכל מתרומה,
כי אולי הוא ישראל ואימא חל, אינו משלם קרן וחומש, ואינו חולק על הגואל, הוא מוכר התרומה והדמים שלו, ואינו חולק בקודשי קודשים, ואין נותנים לו את הקודשים, ואין מוצאים את שלו מידו, את הבכור שלו מידו. הוא פטור מן הזרוע ולכו יין והקיבו, ובכורו מה יעשו איתו, יהיה רועי עד שיפול ברום, עד שיסתהם. ונותנים עליו חומרי קויאנים וחומרי ישראל. היו שני האבות האלה קויאנים. הוא אונן עליהם והם אוננים עליו. הגמרא תברר, הרי לכאורה אם האבא שלו הראשון חי והוא כהן, איך יכול להיות שגם השני כהן? מה, הוא נשא גרושה? הרי היא לא התאלמנה, בעלה הראשון חי. הגמרא תשאל, הוא אינו מתאמה להם כי אולי הוא כהן והם לא ההורים שלו, והם אינם מתאמים לו. הוא אינו יורש אותם, כי כל צד, כל משפחה תגיד לו, לך למשפחה השנייה, אמרו עצמי חבר לא וראי, אבל הם יורשים אותו מסופק. הוא פטור על מכתו ועל קהילתו של זה ושל זה, אם הוא עיקר או קהילל את אחד האבות האלה. עולה במשמרו של זה ושל זה, הוא יכול ללכת לעבוד במשמר, אנשי המשמר לא יכולים להגיד לו, אל תעבוד. אבל מצד שני, אינו חולק, כשהוא יבוא לקבל חלק, יגידו לו, אתה לא במשמר שלנו. אם היו שניהם, שני האבות האלה במשמר אחד, נוטל חלק אחד. אומרת הגמרא, דווקא מחלץ והדר ייבום, אבל ייבום בריש שלא דקו פגע ובמה לשוק. אומר שמואל, שמואל אמר חידוש גדול לדינה. 10 כהנים, 10 כהנים עומדים. פירש אחד מהם, הוא בעל, כולם רואים. יודעים שהוא כהן, אבל לא יודעים לזהות מי מ10 כהנים. עבלת שטוק. מה היא שטוק? אילה משתקים אותו מנכסי אביו, פשיטה. מידין אין עבורה, מה אנו? מה חידש שמואל? אלא שמואל חידש, שמשתקים אותו מדין כהונה. למרות שהוא בן של כהן, הוא לא כהן. הייתה אמן? אמר קרוא, והייתה לו ולזרעו אחריו, באינן זרעו מיוחס אחריו, ולהיכן. למרות שיודעים שהוא כהן, כיוון שלא יודעים מאבא שלו, מאבד את דין הכהונה. אל תקיף לו רב פופה, אלו מעטו גבי אברהם, דכתיב להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. אתה מייקו מזר לרחמונה, על איזה ייחוס שם מדובר? אחי כמה. אחי כמה עלי, לא תנסה ועובדת כוכבים ושפחה, כל ישראלי שיזהר, לא להתחתן עם גויה, כדי שיהיה זרוע אחריו, ואם הוא יתחתן עם גויה, דולא אלי זלזרחה בטרה. מית וילמדנו במשנה עכשיו, לא במשנה כאן, במשנה למעלה. קיצור מייסווי, למדנו למעלה. ראשון, ראוי להיות כהן גדול, אישה כזאת, שלא המתינה 3 חודשים. אז הבן הראשון, בין אם הוא בן של הראשון, בין אם הוא בן של השני, כיוון ששניהם כהנים, הוא ראוי להיות כהן גדול. איך אתה אומר ככה? הרי לפי שמואל, כיוון שלא יודעים מאבא שלו, והבאינה זרעו מיוחס אחריו אליקה. עונה הגמרא, זרעו מיוחס אחריו, כל הדרושה ששמואל דרש כאן זה דרושה דרבונו. וקרוא אסמכתא בעלמא. וכי גזו רבנן בזנות, כמו ששמואל דיבר, שאחד מהכהנים הלך ובעל, בניסוי לא גזו רבונו. שאתה אמרה, הוא בזנות מגזו רבונו ואותנה משלו שאתה אחר הבעלה 3 חודשים וניסית וילדה. מה פירוש שלו שאתה אחר הבעלה? בוא נבדוק. מה היא אחר הבעלה? היא להם אחר מיטת בעלה, וממילא היא אלמנה שמותרת לכהן. בואו נבדוק, האם הסייפה. הוא אונן עליהם, אם הם ימותו, הוא אונן, והם אוננים עליו. אז בשלמה הוא אונן עליהם. איך הוא יכול להיות אונן? הרי אבא שלו הראשון כבר מת מזמן. משכחת לה בנשואים דשני, היא כבר נשואה לשני, והשני מת, אז הוא אונן על השני, וליקוט עצמות דקמה. יש הלכה, שאדם שמלקטים את עצמות אביו, באותו יום הוא עונן. אז למרות שהוא מת מזמן, הוא עונן עליו. אלא הם עוננים עליו, ואיך היא משכחת לה? כמה הומית לי? אלא מה תגיד? שהיא לא הייתה אלמנה, אלא בגרושה. ומה היא אחר בעלה? אחר גט בעלה. אי מסייפה. הוא אין מתאמה להם, והם אינם מתאמין לו. בשלמה הם,
שהם כהנים אין מתאמים לו לחומרה, לכל אחד ואחד דים אליו בריאו, אלא הוא אל מתאמה להם, למה לא? משלם אל השני הוא לא יתאמה לו, דילמה הוא הבן, אולי הוא הבן של הראשון, והוא כהן, אלא לאבא הראשון, למה שהוא לא יתאמה? בוא נפשך. לתאמה להם בוא נפשך. אי בריאו, שפיר כה מתאמה לי כהן, יכול לתאמות לאבא. ואם הוא תגיד שהוא בא של השני הוא, אז הוא כבר בן גרושו. שפיר כה מתאמה לי דרך הללו. אלא לאו בזנות. היא זינתה עם מישהו אחת, והתאברה עם כהן, התאברה מבלת. ומה יחר בעלה אחר בועלה? וקטני סייפה עולה במשמע שזה ושזה מפורש כאן, שאפילו שהוא נולד, הוא ספק נולד מן הראשון, מזנות, ספק מן השני, לא יודעים מי אבא שלו, וזה זנות, הוא משמש בכהונו. תיוב תנשמו אין. אמר רב שמעיה, לא מדובר בזנות, מדובר בממהנת. הייתה נשואה לבעל הראשון בקידוש עם דרבונו, והוא היה כהן, והיא מיינה בו, לא צריכה גט. שתמרה ממהנת מקויודו, ואותו נרב ביבי קמל רב נחמן, שלוש נשים משמשות במוך, שמות מוך כדי לא להתאבר. קטנה, מעוברת ומניקה. קטנה, שמה תתאבר ותמות. מעוברת, שמה תעשה עוברה סנדל, שמה תתאבר והעובר שהיא כבר מעוברת בו, היא מחץ. מניקה, שמה תגמול את בנה ויפסיק החלב, אז הוא ימות. ואיזו היא קטנה? מבת 11 שנה ויום אחד, עד בת 12 שנה ויום אחד. פחות מכאן או יתר, על כן משמשת כדרכה והולכת דברי רב מאיר. החכמים אומרים, אחת זו ואחת זו משמשת כדרכה והולכת, ובין השמיים מרחמו שנאמר שומר פתאים השם. אז קטנה לא יכולה להתאבר. הגמרא משכחת לה בקידושי טעות. וכדי רב יהודה אומר שמואל, דמר רב יהודה אומר שמואל בשם רבי שמואל. והיא לא נתפסה אסורה, או נתפסה, אם היא נאנסה בכוח, היא מותרת לבעלה. ויש לך אחרת שאף על פי שלא נתפסה מותרת, ואיזו זו שקידושיה, קידושי טעות, שאפילו בנה מורכב לה על כתפה, ממהנת והולכת לה. אדם קידש אישה על תנאי, ולא יתקיים התנאי. והוא אמר מפורש, הוא מקדש אותה רק בתנאי. התברר שהתנאי לא התקיים, התברר שהיא כבר לא אשתו. היא לא התקדשה לו. ולמרות שהיא כבר מעוברת ממנו, היא ממהנת והולכת. ואחר כך התחתנה תוך שלושה חודשים עם הבן, עם הבעל השני הכהן. מותרת לכהן. ולא יודעים המבלת של הראשון או של השני.